פלוס מוזיקה זה הכל. אל תגידו כלום, בוא נעשה את זה כהפתעה. בבקשה. הדורבנים מפתיעים באולפן לייב. נושמת עצמאית, היא כולה מרכה, בת 19 עם אופציה להערכה. יש לה גוף שמתאר את הרי שומרון, וכל מה שנשאר לה מופקד בחיסכון, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לחוד. בפינה שממול עובר, היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר. שערה נופל לצד, זה מראה נדיר, ושתי עיניה הכחולות גומרות סנדיר. היא שומרת אמונים לעצמה בלבד, ויש לה סי אולימפי וסתם להיות לבד, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לחוד. בפינה שממול עובר, היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר. תוכניות מאושרות ואני עצוב, אוכל עצמי את הלב ובמרק יש זבוב. בקיוס ליד ביתי היא נמצאת כל יום, אך כמה פעמים אפשר לקנות עיתון, מפני שהיא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לחוד. בפינה שממול עובר, היא יודעת שאני בא לראות אותה ולא אחר. היא אומרת דבר פשוט, אם ביחד אז רק לחוד. רק לשבת על כוס קפה, אמא זאת שהיא תמיד מעל לכל המצופה. VIP עם מושיקו שטרן, רדיוס 100 FM.